ועכשיו אנחנו אומרים שלום ליוסי דגן, יושב ראש המועצה האזורית שומרון. יוסי, שלום. שלום, ערב טוב. יוסי, זה פיגוע שלישי קשה בגזרה שלכם בחודשים האחרונים, ואני רוצה לשאול אותך מה אומרת הערכה שלכם, האם אנחנו נמצאים כבר בתוך גל טרור נוסף? אני מקווה שלא, אנחנו לא נהיה מוכנים לקבל לא טפטופים ולא גל ולא עליות ומורדות ולא גאות ושפל וכל מיני ביטויים כאלו. אנחנו סומכים על צה"ל, סומכים על חיילינו היקרים ועל מערכת הביטחון. אנחנו דורשים בממשלה להחזיר את ההרתעה, להחזיר את ההרתעה כלפי המחבלים עצמם שיודעים שהם ידרסו חיילים ויבצעו פיגועים ולא לא יירו בהם, ושלהחזיר את, כמובן לא בביקורת על החיילים עצמם, ביקורת על הוראות הפתיחה באש, להחזיר את ההרתעה כלפי המשפחות שלהם שיודעים שחיילי צה"ל יסכנו את חייהם כדי להרוס להם את, לא את כל הבית, את החדר שהוא גר בו, ושבועיים אחרי כבר הוא יהיה יחנך מחדש על ידי המושל של הרשות הפלסטינית בכסף של הרשות הפלסטינית, שהאבסורד הוא שאנחנו מעבירים אותו. כן. להחזיר את ההרתעה כלפי הרשות הפלסטינית שהולכת לשלם משכורת עתק כל חודש למחבל הנהלך הזה, מהרגע שהוא ייכנס לכלא הישראלי כשהוא יוצא מבית החולים, וכשיום אחד הוא ישתחרר באיזו עסקה מפוקפקת כזו או אחרת, יקבל פנסיה של גנרל במשטרה הפלסטינית, כדת וכדין, לא בשחור, בצורה רשמית על השולחן, לפי חוק. אנחנו מצפים מהממשלה להחזיר את ההרתעה, לייצר הרתעה אמיתית כלפי מלחמה אמיתית מול הרשות הפלסטינית, okay. שהיא הגוף המממן ביותר של הטרור במדינת ישראל, ולחזק את ההתיישבות גם במבודותן, בצפון השומרון, בכל האזור הזה, איפה שרצו להוריד חיים, להוסיף חיים. והדברים האלה שלך, יוסי, בעניין ההרתעה נגד המחבלים, נכונים גם במקרה של רוצחו של הרב איתמר בן גל, שהבוקר התבשרנו על לכידתו. כן, אני בירכתי את מח"ט שומרון על הפעולה החשובה, ואני חייב להגיד לך שאני מצטרף לדברים הנוקבים שאמרה על מנתו מרים בן גל, האישה היקרה והאמיצה הזו, שאמרה שזה מברכת את חיילי צה"ל, אבל זה לא מנחם אותה, זה לא יחזיר אותו, ומה שינחם אותה זה להכפיל את הר ברכה, להוסיף חיים. הם רצו לפגוע בחיים של ההתיישבות, ולא משנה אם זה בשומרון או בעוטף עזה או בירושלים, עכשיו היה פיגוע בירושלים, רק עכשיו התבשרנו, או בכל מקום אחר, בכל אזור ספר במדינת ישראל. אנחנו צריכים להוסיף חיים, זו התשובה שלנו, זה גם כלפינו וגם כלפי אותם מרצחים, כי זה מה שמפחיד אותם. תהרוג 10,000 ערבים בג'נין, זה לא יפחיד אותם כמו עוד 1,000 יחידות דיור במבוד אותן. יוסי, אני יכול להניח שחלק מהדברים האלה שלך הם הסיבה להתגברות האיומים על חייך מצד גורמים פלסטינים. יש סרטונים שהופצו, והחלטה של המשטרה להגביר את ההבטחה סביבך, סביב משפחתך. מה אתה יכול לספר לנו? תראה, אני לא רוצה להיכנס לפרטים. בגדול מה שאמרת זה נכון. אני אגיד בצורה מאוד מאוד פשוטה. אני לא חושש, משפחתי לא חוששת. אנחנו יהודים מאמינים, ואנחנו סומכים על מערכת הביטחון, על משטרת ישראל, על צה"ל. כן, קיבלתי הנחיות מסוימות ונדקטו צעדים מסוימים, ואנחנו כמובן מבצעים אותם. אני מאמין לקדוש ברוך הוא, משימת חיי לבנות את השומרון ויחד איתי בני משפחתי, ואנחנו נבנה את ארץ ישראל ביותר עוז וביותר כוח. איומים לא יפחידו אותנו, אנחנו מבינים את גודל המשימה, okay. ואנחנו נעשה אותה בכל הכוח ובמלוא העוז, אני לא חושש. יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון, תודה רבה לך על הדברים. ערב טוב.